שלום, בשיעור הקודם דיברנו על הברכה הראשונה של ברכת המזון, ברכת הזן. עכשיו נתמקד בברכה השנייה, ברכת הארץ. נתחיל קודם מהציווי הכללי של התורה שאומר שצריך לברך. ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. נקרא את הברכה וננסה תוך כדי לשים לב לנושאים הנוספים שיש בה, מלבד הודעה על ארץ ישראל. נודה לך השם אלוקינו על שהנחלת לאבותינו ארץ חמדה טובה ורחבה, ועל שהוצאתנו השם אלוקינו מארץ מצרים ופדיתנו מבית עבדים, ועל בריתך שחתמת בבשרנו, ועל תורתך שלימדתנו, ועל חוקיך שהודעתנו, ועל חיים חן וחסד שכוננתנו, ועל אכילת מזון שאתה זן ומפרנס אותנו תמיד בכל יום ובכל עת ובכל שעה. ועל הכל השם אלוקינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד. ככתוב ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. ברוך אתה השם על הארץ ועל המזון. נשים לב שברכה זו אינה פותחת בברוך, אבל היא כן מסיימת בברוך. כי היא סמוכה לראשונה שפתחה בשביל הבאות אחריה במילים ברוך אתה השם, הברכות השנייה והשלישית נשענות על הברכה הראשונה. הנושאים בברכה מגוונים. היא מתחילה מהודעה על הארץ ואמירת שבחה שהיא ארץ חמדה טובה ורחבה. ארץ טובה בכלכלה, בפירות שנשתבחה בהם הארץ, בסגולה מיוחדת שלה, בהשגחה. אבל ארץ רחבה? כשמסתכלים במפה היא דווקא נראית צרה וארוכה. התשובה הכי פשוטה גיאוגרפית היא שלא תמיד הסתכלו מצפון לדרום, אלא ההסתכלות הייתה למזרח, ואז הארץ אכן רחבה. תשובה נוספת היא שאם מסתכלים על גבולות הארץ המובטחת הכוללת את כל עבר הירדן המזרחי וגם צפונה מארץ ישראל של היום, הארץ אכן רחבה. ואולי הכוונה היא שמבחינה סובייקטיבית היא רחבה דיה לכל הצרכים שלנו. אבל התשובה היותר עמוקה היא שרחבה לא דווקא מתייחס לגבולות הגיאוגרפיים שלה, אלא לתכונות רוחניות של ארץ ישראל. יהודי יכול להגיע למרב הפוטנציאל של ההתפתחות הרוחנית שלו, דווקא בארץ ישראל שהיא מאפשרת לו רוחב אינסופי של התקדמות רוחנית. בספר שמות מופיע הביטוי ארץ טובה ורחבה על ארץ ישראל. הביטוי ארץ חמדה מופיע רק בנביאים ובכתובים. ארץ חמדה זו ארץ שאבותינו ואנחנו חפצים ומשתוקקים אליה. לכן גם מי שלא גר כרגע בארץ או זה שמבקר בחוץ לארץ עדיין אומרים ברכת המזון תודה על ארץ ישראל. כי גם כשאנחנו לא פיזית גרים בה אנחנו במצב של לחמוד, בקטע טוב, להיות בה. אז מה שברור, הברכה הזאת עוסקת בהודעה על הארץ. בואו נראה את הנושאים הנוספים בברכה. הודיה על הוצאתנו ממצרים ואחר כך הברית שעשה השם איתנו, ברית מילה. אחר כך תודה על התורה ועל החוקים שקיבלנו, ואז תודה כללית על החיים שהשם חנן אותנו בהם, וכן על האוכל ואז על הכל. החותמים שוב על ההודיה העיקרית שבברכה זו, על הארץ ועל המזון. למה מזכירים בברכה זו את יציאת מצרים? ברית מילה, ובכלל תורה וחוקים. יציאת מצרים היא אירוע מכונן בהקמת עם ישראל, וכמובן שלב בדרך להגעתנו חזרה לארץ. אגב, שימו לב ליופי של הדיוק בהבדל בין המשפט הראשון, שבו מודים להשם שהנחיל לאבותינו את הארץ, אבל כשמדברים על יציאת מצרים, לא אומרים שהוצאת את אבותינו ממצרים, אלא על שהוצאתנו ממצרים. זה בגלל שכל אדם חייב לראות את עצמו, כאילו הוא בעצמו יצא ממצרים. ומה הקשר בין ברית מילה לברכה על הארץ? כשהשם מתגלה לאברהם ומצווה אותו למול, הברית ביניהם מתחילה, מהבטחה לרשת את הארץ. ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך. ואז השם מצווה אותו, זאת בריתי אשר תשמרו, הימו לכם כל זכר. הברית, ההסכם הזה, מתחיל מהבטחה שהשם ייתן לאברהם ולנו את הארץ, וממשיך בציווי על ברית מילה. אז הקשר ברור, אנחנו מזכירים את ברית המילה, כי היא חלק מאותו הסכם שבו השם מבטיח לנו את הארץ. ומה הקשר בין התורה והחוקים והארץ? התשובה היא שהארץ היא לא מטרה בפני עצמה. היא ניתנה לנו על מנת שנקיים בה את המצוות והחוקים של השם. יש כאן עסקת חבילה, הארץ, העם, התורה. פתאום אנחנו שמים לב שהברכה הזאת מתארת תהליך שלנו כאומה. השם מבטיח לנו את הארץ, יצאנו ממצרים, אנחנו חוזרים לארץ ובה מקיימים את התורה והחוקים, כאשר אחד מהם זה לברך על טובה של הארץ לאחר האכילה. ובסוף הברכה חוזרים להודעה שוב על המזון, ובכלל הפרנסה שזה כל הצרכים הפיזיים שהשם דואג לה, ומדגישים דאגה זו על ידי שימוש בארבעת הביטויים תמיד, בכל יום, בכל עת ובכל שעה. לסיכום, נוסיף שבברכה הזו, לפני החתימה שלה, מוסיפים בחנוכה ופורים תוספת של הודיה על הימים המיוחדים האלה, ברכת על הניסים. היא נאמרת גם בתפילת 18 בברכת מודים, וגם בברכה היא נכנסת בברכת הארץ שכולה הודיה להשם ועוסקת באירועים לאומיים
של עמנו. על הניסים פותחת בהודיה להשם על הניסים שעשית לאבותינו בימים ההם ובזמן הזה. כלומר, הנס הספציפי שעליו אנחנו עומדים לפרט, אמנם קרה בימים ההם, אך השפעתו עלינו עד לזמן הזה. וגם אולי אפשר לומר שמתוך ראייתנו את ההשגחה וההתערבות בניסים של חנוכה ופורים, גם בימים האלה אנחנו רואים את יד השם באירועים שקורים לנו, ומאמינים ומקווים שהשם יושיע אותנו כמו שהושיע את אבותינו. שנזכה.